גם לכם נמאס כבר מההסתגרות הזאת בבית בגלל משבר הקורונה? האם גם אתם מסוג האנשים שכשקשה, האוטומט, התגובה הכמעט בלתי רצונית זה לפנות למקרר או למזווה? שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר ויוצרת שיטת היעד, שהיעד הוא לחיות במשקל בריא וראש חופשי. זה הסרטון החמישי בסדרת הקורונה. אני רוצה לחלוק איתכם איך לשבור את הרצף הזה של קשה לי ואז אני פונה לאוכל. כשאני הייתי עמוק בהתמכרות שלי לסוכר, משבר כזה היה נגמר בעלייה במשקל של 3, 4, 5 קילו. הייתי אוכלת ומכינה מלא מתוקים ובצקים בשביל כאילו בני הבית, אבל בעצם אני הייתי אוכלת את הרוב אם לא הכל. והיום אני חיה אחרת, ואני עזרתי ליותר מ-100 אנשים לחיות אחרת. אני רוצה לשתף אתכם בכלי שאני מלמדת בסדנאות שלי, כלי פשוט ויעיל, איך לצאת מהעניין הזה של האכילה הרגשית. זה נקרא סרגל הרעב. אני בעצם שואלת את עצמי, ציפי, כמה את רעבה? שזה סרגל למדידת רעב פיזי, שאחד זה מורעבת לחלוטין, הכי הכי שיכול להיות, ותשע זה שבעה או מפוצצת הכי הכי שיכול להיות, וחמש זה נויטרלי, לא רעבה ולא שבעה. אם אני עונה לעצמי על השאלה שאני 3-4, זאת אומרת שהרעב שלי הוא פיזי, אז אני הולכת לאכול משהו. אני דואגת לעצמי. אני מאוד משתדלת לא להגיע לרמות רעב של 2, כי אז כשכן אוכלים זה כבר גורם לאכילת יתר. אם התשובה היא 6, 7, אולי אפילו 8, כי לא מזמן אכלתי ארוחה מאוד גדולה, אז השאלה הבאה שאני שואלת זה, אם את לא רעבה לאוכל, למה את כן רעבה? אני שואלת את עצמי בעצם את השאלה, מה אני מרגישה? עצם הצפת הרגשות מעל פני השטח כבר מתחיל את התהליך של לשבור את האוטומט הזה של ללכת למזווה ולמקרר. עכשיו אפשר, כן, ההיגיון שלנו אומר, ברור שלא צריך ללכת, כי אם הולכים למקרר או למזווה, במקום שיש לי בעיה אחת או קושי אחד, עכשיו יש לי שתי בעיות, שגם אכלתי וגם קשה לי. אבל אנחנו לא מדברים תמיד כאן על עניין של היגיון או משמעת עצמית, ולכן חשוב לסגל כלים שפשוט שוברים את האוטומט, שוברים את הדחף הזה. ומה עושים כשהרגשות כבר, אוקיי, זיהינו את הרגשות, או אנחנו כבר מבינים שלא מדובר ברעב פיזי, אלא ברעב רגשי או נפשי, מה עושים אז? זה בסרטון הבא. אם אהבתם, תלחצו על הכפתור להירשם לערוץ היוטיוב שלי, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי שתוכלו לקבל הודעה כל פעם שיוצא סרטון חדש. ושתדעו, אם אתם רוצים לקבל מסמך של 8 עשה ואל תעשה לעזור לכם במשבר הקורונה, יש קישור בתיאור של הסרטון הזה, לחצו עליו ותקבלו אותו למייל. אני מחכה לכם בסרטון הבא. ביי!